מוכנים בעזרת השם, אנחנו כבר ממש בערב החג. היום יש בדיקת חמץ, מחר יש ביאור חמץ. קודם כל, העיר לנו פה רפאל היקר, צריך לזכור, בשואבי אבק, יש לנו שם הרבה מאוד מצבורים. כשאתה שואב אבק, אתה יכול גם לשאוב בגלל, ואתה יכול לשאוב איזה ראוי למאכל כלב. אז לזכור, לפנות את זה משם הרבה לפני החג. אפרופו זה, יש את השקיות השפעה. השקיות השפעה, אם הן בבתים הפרטיים שלנו, ואנחנו נזרוק אותם מחר, אולי נזרוק אותם היום, לא יודע מתי מפנים את ההשפעה, ואם יספיקו לגרוס אותה, אז זה עדיין נמצא ברשותך. ובוודאי שזה ראוי למאכל כלב, כי אם תביא כלבים וחתולים, הם כולם אוכלים שם את ההשפעה, לצערנו יש גם אנשים שם שהם מחוטטים בהשפעה. אז מה נעשה עם זה? הפתרון הקל והפשוט, לקחת אקונומיקה, ולשפוך את זה בפח. לשפוך את זה ממש על הפח, ואז זה בטח שזה לא ראוי למאכל כלב, כי הוא פגום לגמרי. אז צריך לעשות את זה. אמנם, זה בהנחה שאנחנו לוקחים את 10 פתיתים כדי לקיים את המצווה של לבער את החמץ, ולבער את זה תשביטו, כמו שכותב רבי יהודה. אבל לעניין החמץ שאנחנו זורקים בפח, והוא נשאר ברשות שלנו, זה בעיה, אז לזכור, לפגום אותו. לזכור, לפגום אותו. דבר נוסף, מחר בעזרת השם. למה לא לשמור אותו לשרפת חמץ? אדרבה, אני מדבר על אם בן אדם יש לו מצבורים והוא לא רוצה. אם הוא ישרוף אותו הכי טוב, קח את הכל, תעשי מדורה, חביבי, תעשה הקדמה ללג ועומר. ואדרבה ואדרבה. אז אם הוא לא שורף אותו והוא זורק אותו בפח, אז זה יותר בעייתי. אם הוא שורף אותו, אדרבה ואדרבה. דבר נוסף, בעזרת השם, ראוי לטבול במקווה בערב החג. זה דבר אחד. דבר נוסף חשוב, מחר זה ערב שבת. ערב שבת יש לנו שני דברים, יש לנו את הקרפס שאנחנו מטבלים אותו במלח. אז מי מלח אסור להכין בשבת עצמה כמות מרובה, כי הוא נראה כמעבד. אז אם הוא שכח לעשות את זה לפני שבת, קודם כל רצוי לעשות הכל לפני שבת. אבל גם אם הוא שכח לעשות את זה לפני שבת, כמו שכותב המשנה ברורה, יכול לעשות את זה בשבת, אבל בכמויות קטנות. ממש למה שצריך. לא לקערה גדולה שהוא מוריק אותה לקערות קטנות, ואז נשאר לו הרבה, ואז זה נראה כמעבד, אלא אם שכחת ולא עשית את זה בערב שבת לפני השבת, ואתה צריך לעשות את זה בשבת עצמה, לעשות את זה בכמות מועטת בדיוק למה שצריך. דבר נוסף, זה, יש לנו תחרוסת. יש לנו חרוסת שם, יש לנו יין, ויש כאלה ששופכים את היין ממש בחג עצמו, ואז לשים אותה כדי לאכול את זה כמו שצריך, כדי שזה יהיה טרי. אז בדרך כלל אין בעיה, כי החג מותר צורך אוכל נפש. אבל עכשיו זה שבת, יש לנו בעיה פה של אישה, יש לנו פה גיבול ולישה, וזה בלילה אהבה, בעייתי נורא. לכן, קודם כל, אם אפשר לעשות את זה לפני שבת, מצוין. אבל גם אם לא, ורוצה לעשות את זה בשבת, אז הוא צריך לעשות לא שינוי אחד, שני שינויים, כי זה בלילה אהבה, זה לא בלילה רכה. עכשיו, תכף נדבר על האשכנזים, שגם עם בלילה אהבה יש בעיה. אבל לגבי הבלילה אהבה הזאת, הוא צריך לעשות שני שינויים. זאת אומרת, קודם כל לתת את היין, כי בדרך כלל רגילים לתת את העיסה ואז לשפוך עליה את היין, אז לשנות את הסדר. לתת קודם כל את היין ואז לשפוך עליה את כל החרוסת הזה, וכשמערבבים, לערבב בשינוי. זאת אומרת, אם אתה רגיל לערבב שטיבה, תעשה בשינוי. שינוי מהרגיל, השינוי דרך אגב יכול להיות גם כן, אם בן אדם רגיל לערבב על ידי כף והוא סטרילי, ישים כפפה, יערבב עם האצבע. זה עוד שינוי, זה שני שינויים לגבי הבלילות האלה. זה שני שינויים לגבי הבלילות האלה. דבר נוסף, נכון להתעסק בדיני קורבן פסח אחר חצות היום, ויחשוב לו הקדוש ברוך הוא כאילו הוא קיים בפועל. ככה כותב משנה רבה, ככה כותב גם כף החיים, שנאמר, ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי. ואמרו בגמרא, מה בכל מקום מקטירים ומגישים גם? מה כתוב פה? אלא אלו תלמידי חכמים שעוסקים בהלכות עבודה. עבודה זה עבודת הקורבנות בכל יום, ובכל מקום שהם ככה לומדים ומתעסקים עם הדברים האלה, מעלה אני עליהם כאילו מקטירין ומגישים לשמי. זה מצווה בעיתה, קורבן הפסח, מחר, זה הזמן שלו. אז יש איזה סדר, מביא אותו כף החיים, להגיד, ריבונו של עולם, יש דברים שצריך לקרוא וכדאי לעשות את זה מחר, ודבר בעיתו מה טוב. כמו כן, יש סגולה נפלאה ונוראה שמשויכת לרבנו המקובל הקדוש, רבי שמשון מאוסטרופולה. להגיד אותה דווקא בערב פסח. היא מצורפת בדרך כלל לכל האגדות של פסח. וכדאי להגיד אותה, כתוב שם אפילו פעם אחת בשנה, והיא מהווה שמירה לכל השנה כולה. ומסופר, מובא באגדה של פסח, שאלה שקראו אותה בזמן השואה, זכו ונשארו בחיים. ככה כתוב באחד המקורות, וכמו שכותב רבי שמשון מאוסטרופולה באיגרת עצמה, הוא כותב,
כל המעיין בסוד הנפלא והנורא הזה על מכונה, אפילו פעם אחת בשנה, וביותר בערבי פסחים, מובטח לו שהוא ניצול כל אותה שנה מכל מכשול, ומיטה משונה ושום אונס, ואל ימשלו בו אויביו, וכל שונאיו יפלו תחתיו, ובכל אשר יפנה יצליח וישכיל אמן סלע. כך הוא כותב. ומסופר על האדמו"ר מערלוי, שבזמן מלחמת העולם השנייה, הוא נקלע באחד מימי חודש אלו לסכנה איומה ונוראה, והיה ממש כפסע בינו לבין המוות, ופתאום הוא נזכר שבאותה שנה הוא עדיין לא למד את תיגרת רבי שמשון מאוסטרופולה, וזה היה בחודש אלול. הוא נזכר, הוא לא למד אותה. מיד תפס לו פינה צדדית ללמוד את ההיגרת, ומאז, ככה הוא כותב, הוא זכה לסייעת הדשמיה בכל אשר הוא עושה, עד שהוא ניצל מהציפורניים של האורים האלה. דבר נוסף, חשוב מאוד, אחד הדברים החשובים בערב פסח, חשוב מאוד להקפיד שכל בני הבית ישנו בערב פסח, ובפרט הילדים. למה? כדי שכולם יהיו ערניים בליל הסדר. קדוש ברוך הוא מגיע אלינו לכל בית. אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני בכבודי ובעצמי מגיע לכל בית ובית. אז חשוב שהילדים יהיו ערניים, שכולנו נהיה ערניים. וצריך להכין כמובן פירושים על הגדה, צריך לעשות את הכל, את הכל, הכל, הכל מעניין. לגבי השקילה, אנחנו יודעים שאנחנו לא שוקלים בשבת. אני לא מדבר כמובן על חשמלי, אני מדבר על מכני. גם בשבת לא שוקלים במכני, יש מפה כמו עובדים לכל. אבל לצורך מצווה מותר. מותר לשקול לצורך מצווה. הוא הדין פה גם בשבת, וגם ערב פסח. אם בן אדם לא הספיק לשקול את המצה, הוא רוצה בדיוק הזית, הוא לא הספיק לשקול אותה ולהכין אותה ואת המרור ואת הכל לפני ערב החג, הוא יכול לעשות את זה בחג עצמו. כמובן ששימו לב, היא משקולת ידנית, לא חשמלית. משקולת ידנית, וזה מותר כי זה לצורך מצווה. לא לצורך מצווה, בשבת יהיה אסור. לצורך מצווה יהיה מותר, אם לא משקולת חשמלית, אלא משקולת ידנית. יהי רצון שיהיה לנו, שבניסן הגלנו, בניסן אנחנו עתידים להיגאל, ולפי מה שכתוב בסרט תענית, זה יקרה ממש, ממש מחר בעזרת השם בערב פסח, וגם שבת והכל, אז יהי רצון שבורא עולם יגאל אותנו.